מי זה פאבליק שם? זה אני? כן. דיבר אומר שלפי הדרישה שלנו זה אודיו ישן נאמר. זה יאמר אודיו ישן. זה כמו שהורדת קואליטי מ-MTV, גם האודיו זה היה הכל במכתב של אודיו. אוקיי. זה לינקס קלייט. האם זה קשור, לא קשור, זה צריך פשוט לברר מולו. מה זאת אומרת קשור? מה קשור? לפני כמה זמן הוא שלח. בסדר, אני הבנתי. לפי... בסדר, מבחינת הבר זה בסדר? מבחינת הוידאו זה... הוא תומך את זה? הוא לא תומך את זה? כן, בפרודקשן. כן, AAC. ויש לי עוד שאלה? תראי את הסרט שלי. הנה. זה לא... איך? כן. אני מצלם את עצמי כאילו? מה? אני מצלם אותך. את הסרט שלי. צריך לבדוק שזה באמת עובד, אבל לא סגרתי. הנה אני. אוקיי, אז... הרבה יותר איכותי משלך. אותו upgrade, אתם שומעים? עובד, רק צריך לבדוק אותו. זה עובד מזמן. כן. גם בדקו אותו מזמן. פה אין לי אותו upgrade בקליינט שעכשיו שלחת, נכון? אני צריך לעשות uninstall, בגלל שזה גרסה לא סגורה, או משהו כזה? אתה יכול לבדוק עם שתי קליינטים ששלחתי לך. כן, אני רק שואל למה... זה לאן? אין, זה מדהים, 61-20. זה וידאו מצוין. תעשי פול סקרין חגית. זה יפה מאוד. שאלה שלי, הבעיה הזאת שאת אומרת שידענו עליה שלא קורית כל הזמן, שכולם היו לחוצים. זה פעם ראשונה שראיתי את זה עצמה. לפעמים קופץ, לפעמים לא, אני פשוט לא יודע לתפוס אבנט, אז זה שגוי. לא, אז אני אתמול זה קרה לי ואני שאלתי, לא, אמרתי לו, שבגלל... בדרך כלל זה קורה שמתקינים על קליינט ישן משהו חדש. אני לא עושה את זה יותר, אני תמיד עושה uninstall ואז מתקין, אני כבר לא עושה אותם אחד אחרי השני. לא משנה איזה קליינט זה, אני תמיד מאוד. יש לה לוק בזה? לא, אבל אז אמרתי לו אתמול, אני שיניתי הרי המון דברים בפורטל.